מקסים! וואו, זה כלב שאומץ עכשיו, כן? הוא בן שנה וחצי, ואיך קוראים לו? קוראים לו בטהובן. יפה. אוקיי, הוא אוהב חבר'ה אנרגטיים, הוא אוהב להשתולל, ונשמח אם מישהו יאמץ אותו. הוא רגוע ונחמד וסקרן, והוא מחפש בית חם. כן, בואו כפיים איתי, ואנחנו ממשיכים. קוראים לי דניאל, אני כבר לא קטן, הבוקר הוא הבוקר הראשון שלי בגן, אני מאוד שמח. אנחנו עמותה שעובדת בשיתוף פעולה נעים מאוד וזורם עם השירותים הווטרינריים של גוש דן, שזה הסגר עירוני. עכשיו, שיתוף פעולה בין עמותה לאימוץ כלבים לבין תחנת הסגר הוא מאוד נדיר בארץ. אף באף נוגע ואף לוחש, אחר הצהריים שוב עוד ניפגש. אבל אצלנו אנחנו כולנו מתגמשים, אנחנו מחפשים את דרך האמצע, משתדלים. לפעמים מתווכחים, לפעמים רבים, אבל בסופו של דבר הכל לטובת הכלבים. עכשיו אנחנו מפרסמים את הכלבים, יש לנו מתנדבים, באים לכלבייה, מטפלים בכלבים, מלטפים אותם, מטיילים איתם, נותנים להם חטיפים. עבורם אנחנו הבעלים שלהם, אנחנו המתנדבים הבעלים שלהם. והכלבים יוצאים שפויים, בגלל שהם מקבלים תשומת לב וכל מה שצריך בכלבייה, יוצאים לטיול פעמיים ביום, משחקים עם כלבים אחרים במתחם. הם יוצאים שפויים, הם יותר מוכנים למשפחות ומתאקלמים יפה. אם זה לא מסתדר, אז הכלב חוזר, לא קרה שום דבר. עכשיו אנחנו מאוד מקפידים במסירות, אנחנו יושבים עם אנשים, מדברים, שואלים שאלות, רואים אם כלב מתאים. הנה קודם הגיעה לכאן משפחה, רצתה כלב מסוים, זה לא מתאים להם, אמרתי להם, זה לא מתאים. זה לא הכלב בשבילכם, בתור כלב ראשון, זה לא כלב שמתאים לכם. לעומת זאת, משפחה אחרת, אמרתי לה, בחרתם כלב בדיוק מה שאתם צריכים. אבל בדיוק, זו הכלבה, אם זו לא תצליח לכם, אין כלב שיצליח לכם, זו הכלבה. אז השידוך בין המאמצים לבין הכלב הוא מאוד חשוב, ואני חושבת שאנחנו מייצגים את האינטרס של הכלב. אין אף אחד שידבר בשבילו. חשוב מאוד לשדך נכון. סתם למסור כלב, הכלב הזה יכול לגמור את חייו ברחוב שוב. אם זה לא משפחה מתאימה, והם לא טוב להם הכלב, לא מתאים להם, זרקו אותו. משם הוא בא ולשם הוא ישוב. כלב ברחוב זה לא כלב, זה לא, הכלב לא יכול לחיות ברחוב. זה לא כמו חתול, שנותנים לו קצת אוכל וזהו זה. אי אפשר. הם חייבים בית, משפחה, אהבה, תשומת לב, טיפולים. זה לא יכול להיות ככה. מי שטוב ושמח, מי שטוב ושמח, מי שטוב ושמח כפיך. פעם האחרונה נרים את הילדים גבוה, מוכנים אומרים בואו. זרו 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 קמינה, רואים הילדים בואו שבו כאן לידי. זה מפני שאין לי מה לומר, וכל הילדים לקפוץ גבוה, מי קופץ גבוה, אני עוזר לילדים לקפוץ, איזה גובה את קופצת, וואו, קינקי ווינקי, גבוה, איזה גובה, וואו, לה, לקפוץ גבוה פה, תל-תביב, אומרים שלום אהלן, בוא נקפוץ גבוה, לכן אני תייר, נורא אוהב, וטוב לי על הלב, לכן אני תייר.